אוקיי, אז מה חברים, וכאן אמה בעוד סרטון. בואו נתחיל. אני עושה היום סרטון של טיקטוק הבוקר, יאללה בואו נתחיל. אוקיי, יש לי פה מתנה, בואו נראה מתנה. אם אתם תשמעו אותם מתנשפת הרבה, אז זה בגלל שהיה לי יום עמוס, אז שתדעו. נעשה את הלילה בוקר, נלך למתנה. הייתי כבר נראה. יאללה בוא נראה מה המתנה. וואי, אני מתרגשת, כאילו לא מתרגשת, סקרנית. יאללה. ארבעה מתנות זה מלא. איזה חמוד. אוקיי, זה לא מעניין, אפשר לזרוק את זה. כאן, ככה. זה גם מעניין. נו, תזרק כבר. טוב, נושא של פה, מה אני אגיד? זה טוסטר של זה. טוב, לא בא לי את כל אלה. ועכשיו נראה איפה הכספומט. טן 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 טן. אבל תמיד. כי עכשיו נצא. לא הייתי צריכה כלום שמה. לא יודעת למה זה נהיה טרנד שכאילו. או כלשהו גיבורה בא ואז כאילו זה נהיה טרנד. זה לא נהיה טרנד פשוט כאילו. לא יודעת למה במשחק טוקה בוקה במתנות זה נהיה של הלו קיטי. יאללה. טיק טק. אוקיי, אז אני יצאתי את הבית ויש לי כלב. כן. יש לי כלב. וזה החצר, אוי. זה החצר. אני יכולה לחפות כבר את כל האורות. ויאללה, בוא נעלה לקומה השנייה. טוב, אני אחזור לכם שנעלה לקומה השנייה. ביי יוש. טוב, אז עליתי לקומה השנייה. ואני יודעת שהכל כאילו למעלה וגם גר פשוט בקומה למטה, אין כלום מקום חוץ מסלון. אז זה החלה של ההורים. והנה הילדה, הנה האבא והנה האמא כמו שאתם זוכרים. שאת הטוקה בוקה נמחק לי. זה החדר של הילדה. לילדה יש חבר. זה השירותים והנה המטבח. יש כאן כל מיני דברים. כאן אין כלום. וכאן יש עוגיות. ועכשיו הם הלכו לישון. אוי. ולה חבר שלה הגיע. זה חבר שלו. והיא עושה לו סיור בבית. אוי. טוב. ניתן קצת לאכול עוגיות. נכין עוגה. אני הולך להכין עוגה. עוגה. עם מי יש לי עוגה? אוקיי, אני רגע אשים עוגה במקרר. עוגה. רגע. עוגה. עוגה. עכשיו, זה יכול להיות בתוך המקרר. זה יכול להיות בתוך שום מקום. נשים את זה פה. הנה, נשים את זה כאן. יופי. עכשיו, הילדה תחמם את העוגה. רגע. זה מתחמם בלי חיממתי את זה בכלל. 1, 2.
זהו. עכשיו, נסגור את המקרר ואת התנור, ולכבודו הכנו עוגה. עכשיו נכין גם עוף, והרבה בשר. טוב, אני מתחמם. טום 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 טק טוק טק. אני לא יודעת למה יש לי שרימפס במקרר. כמה זמן? לא סיים. טוב, בוא נלך בינתיים לחדר, יהיה כיף. וואו, איזה חדר מדהים יש לך. תודה. תגיד, יש לך אולי שירותים? כי בא לי לצאת לסיבוב סתם. כן, אני הולך לעשות. טוב, לא נראה לו. אבל הוא לא יודע שאני הולכת להכין לו הפתעה. הוא לא יודע שאני מחממת לו את הבשר. הוא יסתכל לצד השני, בינתיים שיחמם את הבשר. אז תיקח את הבשר, שהם ילכו. 1, 2. יאללה, בוא נלך. מה זה? מביאה בשר? כן, הסתכלת על הצד השני, אז עשיתי לך הפתעה שאני אקח בשר. טוב, יאללה, בוא נצא. נאכל איזה שמה. הם יצאו. ירדו לקומה למטה. בוא, מה אתה מתיישב? שלא נעיר את ההורים. ואני אחזור לכם מתי שאני אהיה בקומה למטה. ביוש. טוב, אז ירדנו לקומה למטה. והם יצאו להם. מחוץ לעולם. מחוץ לעולם. כן, החברה שלי הולכת להגיע. הם מתחתת. היי. ידעתי שתבואי. תגידי היי. היי. וזאת הבאה לחברה שלי. מה את עושה? עושה סרטון, טוקה בוקה. ועכשיו אנחנו נצא לתיכון, בלי תיק. אבל איזה סרטון? איזה סוג סרטון? וואלה, סתם סרטון רגיל. והנה התיכון. ואנחנו צריכים את הקומה הראשונה. כן, אנחנו צריכים את הקומה הראשונה. פעם פעם פעם. מה אמרת? אנחנו צריכים את הקומה הראשונה. לא. זו הקומה השנייה. איזה סודות? כן, זה הקומה השנייה. נו, אז מה את עושה? עושה סרטון, נכון למה אני עושה סרטון? כן, אבל איזה סרטון? טוקה בוקה. איזה סוג סרטון? איזה נושא? טוקה בוקה. אם אתם הבנתם אותי, אז תגידו בתגובות, איך את לא מבינה? טוב, אוי. עכשיו נביא את הילדים. התיקים שלהם פה, אני זוכרת. אוקיי, נביא אותה. וואן. אתם יודעים שאתם חייבים להירשם של הערוץ שלה. וגם שלי. וגם לאכול עוגה. זה מביא רענון. היא אוכלת עכשיו עוגה בגלל זה. זה מביא רענון. היא אוכלת דג. למה אמרת אנחנו חברות? אנחנו לא יודעות. נכון. עשיתי עכשיו כאילו אני עושה סלפי. ועכשיו. אם אתם אוהבים את הסאונד הזה, למה תק? עכשיו הם רוקדים. בינתיים שהם רוקדים, מישהו מצלצל לה בטלפון. אני מצלצל. נגביר.
והיא רואה שהטלפון מצלצל. היא הלכה לקחת את הטלפון. ואז שמה לב שהטלפון בא אליה. למה יש לך שם כל כך הרבה עטיפות של אותו דבר? טוב, עכשיו היא תשים את זה שם. במקרה זה היה אבא שלה. יאללה. אוי. אוי, מתחשק לי M&M, סליחה. לא, פשוט היה לה בתיק M&M, סגרו אותי. יאללה. עכשיו, טוב, שנייה אנחנו חוזרות לכם. טוב, ואני אסיים בעוד דקה את הסרטון. אז אני רק אומרת שאם תוכלו לפרסם אותי כלשהו, איכשהו, אז אני ממש אשמח. ונתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי. יש בו לערוץ. נכון. ביוש.